עד גיל 30, המעצב בן רזניאלי עוד לא ידע מה הוא רוצה לעשות בחיים כשיהיה גדול. כשנבר אחורה בילדות לחפש מה תמיד ריגש אותו, מצא את התשובה בעיצוב פנים. מאז אין יום שהוא לא מתרגש מזה שזאת העבודה שלו. את העיצוב שלו הוא מגדיר כאינטואיטיבי, כזה שמשלב מחשבה עם תחושות בטן, להרגיש מקום וחללים וליצוק בהם אווירה ותחושות. בואו תראו בית שהוא באמת מלא תעוזה. אהלן. בן, מה שלומך? תשמע, יש פה משהו מאוד מעניין. הרבה חומרים, הרבה טקסטילים, טקסטורות, משרביות, צבעוניות. אנחנו תכף ניכנס ונעבור על הכל, אבל שנייה לפני זה אנחנו מתחילים בפינה האהובה עליך. ספר לי למה מכל הבית הזה, זו הפינה. אני מאוד מאוד אוהב את הפינה הזאת, כי זה בעצם הפינה שממנה אני מתחיל את היום. אני מגיע לפה עם קפה, על הבוקר, יושב, שותה, שומע את הציפורים, ומסתכל קצת על כל הגינה מסביב. מציץ גם על הבית, שיש לי בעצם קו שנכנס מהגינה ועד הבית, וצופה לבריכה. אז זה בעצם אין point of view כזה, שאתה יושב ומסתכל ומבין בזווית רחבה את הסיפור של הבית. אז בואו ניכנס פנימה ונראה את כל העבודה שלך. נפלא. כפי שאמרתי בפינה האהובה, יש פה בית שהוא באמת קצת אחר, קצת שונה ממה שאנחנו רגילים לראות. הגרנית פורצלן, דמוי אבן מבריקה גדולה, המשטח של המטבח עם איזושהי גרנית עם טקסטורה, חיפוי של טפטים בקירות, חיפוי של עבודות נגרות, אומנות, אקססוריז, עולם ומלואו של עיצוב. חד משמעית, ניסחת את זה יותר טוב ממני. זה בית בן 20 שנה. בעצם כשהגעתי לכאן אז לא הסתכלתי יותר מדי על הסגנון שלו ועל איך שהוא נראה, הסתכלתי על הפוטנציאל שיש בבית, על היסודות שהם נורא חזקים וטובים. נכנסתי לחלל והסתכלתי על החלונות והבנתי מה רואים מסביב. הרגיש לי בתחושת בטן שזה הבית. הפכתי את הבית הזה למשהו אחר לגמרי. בדרך כלל כשאני נכנס ועושה פרויקטים, ובמיוחד מהסוג הזה, אני נכנס לזה מתוך מחשבה של יצירה, של אומנות, להביא את עצמי ואת מי שאני לתוך היצירה שלי, על כמה וכמה שמדובר בבית שלי. בן, נתחיל בסלון. וגם כאן אנחנו באזור התחום של הסלון עם איזשהו חיפוי קיר עם אלמנט של פסים רחבים וצרים, גופי תאורה על הקיר בזהב, אומנות עם מסגרת זהב, ספה מאוד גדולה שממש תוחמת כאן את כל האזור, שטיח צבעוני, ומולנו יושבת טלוויזיה גדולה על עמוד. בעצם מה שלקחתי כאן זה open space, אחד גדול, וניסיתי לעשות הפרדה באמצעות אלמנטים ולאו דווקא באמצעות קירות או מחיצות או כל דבר כזה או אחר. בחרתי את שטיחי כרמל, אני מאוד אוהב לעבוד איתם מאחר ויש להם מגוון רחב של שטיחים, מגוון רחב של יצירות. זה בעצם מבחינתי איזשהו ציור על ציור, זאת אומרת לרצפה יש כבר ציור משלה וכשאני מניח את השטיח עם הצבעוניות שלו, אנחנו מקבלים מעין ציור על ציור. אני מאוד אוהב את השילוב הזה של פרקטיות, של חומר, של טקסטורה ושל יוקרה, והמקום הזה בעצם מאפשר לי למצוא את מה שאני צריך. וזה מחבר אותנו באמת לנגיעה של הכריות ולנגיעה של האקססוריז, אז כל הסיפור הזה כאן עובד ומסונכרן ביחד ויוצר הרמוניה מאוד נעימה ותואמת. אין דבר יותר קשה מלעצב לעצמך את הבית, ונראה לי שלך זה עוד יותר קשה, כי נראה לי שאתה בן אדם שאוהב את כל הסגנונות ואתה אוהב את כל החומרים, ולנסות להבין מה מכל עולם החומרים אתה מלקט ושם בבית הפרטי שלך,
וואו. זה עבודה בפינצטה, וזה מאוד מאוד קשה, ובמיוחד כשאתה עושה את זה לעצמך, ומדובר פה גם ביצירה עם רגש. זה לא רק יצירה שכלית. זה היצירה שאתה תפגוש הכי הרבה מכל היצירות שלך, כי אתה קם פה, הולך לישון פה, וזה הבית שבו אתה גר עם בן זוגך. היכנסו עכשיו לעמוד האינסטגרם של התוכנית, השתתפו בפעילות ואולי תזכו בפרס. מתנת. עיצוב על זמני. חומרי גלם איכותיים וטכנולוגיה מתקדמת נפגשים במקרר אחד. The difference is Gaggenau. אני חושב שמפה מתבקש להמשיך לאזור המטבח, כי זה אחד האלמנטים הכי חזקים. הוא גם מאוד גדול ועוצמתי בכניסה לבית, גם אי אפשר להתעלם ממה שקורה פה מבחינה עיצובית. קודם כל יש לנו את המעטפת ההיקפית של המטבח היחסית קונבנציונלי, שאנחנו רגילים לראות עם משטח וקיר גבוהים, אבל גם פה יש אלמנטים בדלתות שהם גם עם פסים וגם חלק, וזה ידית זהב שמאתרת ומייצרת איזשהו סגנון. ארונות עליונים שפתאום זורקים אותנו לכחול עם אדוות מים שכזאת בעיגולים, וכמובן הפיל שנמצא בחדר, שזה... אתה תספר לי על זה. אוקיי, אז הפיל שנמצא בחדר זה בעצם התכשיט שלי בחלל. סביבו נע כל המחשבה וכל היצירה. למעשה אני בחרתי את המשטח הזה ממש מהבחירות הראשונות שלי, ואהבתי נורא את הצורה האמורפית שלו ואת הזרימה שלו, וזה בעצם המוטיב שחיבר אותי לבית. ביקשתי לעשות שבלונה של 3 מטרים, שבעצם תשמש מצד אחד כאי למטבח, עם מקומות אחסון כמובן מאחורה, ומהצד השני, שיהיה בעצם איזשהו תכשיט. עכשיו שדיברת על אמורפי, אני באמת רואה ומבחין בזה בהמון מקומות. יש לנו את זה באמת באי, יש לנו את זה בעיגולים של הגוף תאורה שתלוי לנו מעל האי, יש את זה בג'טים העגולים של המזגן, בידיות זהב העגולות, בעיגול הדווה. בארון. באמת היא נגרות קצת אחרת ומיוחדת, כמו הארון עליון שמאחוריך, שבחרתי לייצר שם איזשהו משהו קצת שונה, משהו אמורפי, משהו שהוא משחק שמדבר על משחק. ומי שעבד איתי זה ממרש נגרות, נגר מקצועי, אומן, כזה שיודע באמת להיכנס לתוך הראש שלי ולדמיון המופרע שלי וליישם את מה שאני בעצם רוצה להביע. ויצרנו כאן יצירות של אומנות בנגרות כאלה שבאמת לא הייתי חושב וחולם ליצור אותם. לקחנו אלמנטים כמו ארון חשמל, שזה ארון שאנשים פחות שמים עליו דגש ורוצים בעצם להחביא אותו ולא באמת להראות אותו. אנחנו הלכנו על הפוך על הפוך, לקחנו את הנישה של ארון החשמל ועשינו ממנה איזושהי יצירה של נגרות. מעין איזושהי כניסה לבית שמקבלת אותך ואתה כבר מבין שאתה נמצא במקום שהוא אחר. כשאנחנו עומדים פה ומסתכלים לכיוון הבריכה, יש את פינת האוכל, פינה צרה, כהה וארוכה, עם כיסאות כתיפה גדולים, מעוצבים, גם ככה עוד איזשהו פריט עיצובי בועט פה בחלל, עם הווזות הוורודות וגופי הלד מעל. עוד איזושהי בחירה עם תעוזה. חד משמעית. ברגע שאני לוקח את החלל ואני מעצב אותו, אז אני לא רוצה שייווצר מצב שיש ניתוקים בין אזורים שונים, ולכן אני נותן בכל אזור את המקסימום שבי מבחינה יצירתית, ואז אני מחבר את זה בסנכרון מלא. אוקיי, בקומה הזאת יש עוד המון פרטים שאפשר לדבר עליהם, אבל אני רוצה שלאט לאט נתקדם לכיוון המדרגות. נעלה לקומה השנייה, דרך כמובן אלמנט התאורה הזה. אוקיי, אז עלינו לקומה השנייה, ואנחנו בחדר השינה שלך, ויש פה באמת חלל גדול, וכשאנחנו מתרכזים באמת באזור המיטה, יש פה גב אחד גבוה של גלילים בבד, וטפטים עם אלמנטים אמורפיים, 2 גופים, 2 שידות, 2 פסלים, בובום. זה אני. יחד עם זאת אני מרגיש מאוד מאוזן. זאת אומרת, עטפתי את עצמי בטקסטילים ובטקסטורות, אבל עדיין כשאני נמצא כאן זה המקום הכי שלב והכי שקט שלי, ופה אני נטען באנרגיה מלאה בלילה וקם בבוקר באהבה גדולה למה שאני עושה. על הצד הזה דיברנו, ויש לנו בדיוק ממול את
אלמנט הספה, יש לנו 2 מדרגות שאנחנו מטפסים לחדר הרחצה, גרנית פורצלן דמוית אבן בהירה, עם פסי זהב, שהפסי זהב ממשיכים ועוטפים פה את החדר. ג'קוזי כזה, כמו שאנחנו זוכרים פעם בבתי היוקרה. סאונה יבשה, ארון קיור עם אלמנטים מעוצבים. עוד פעם, שקט עמוס בפרטים. אנחנו בחרנו בעריכים שהם בעצם למעשה דומים אחד לשני, אבל העריך שאנחנו מדברים עליו מבחינת הרצוף הוא עריך מט, כי הוא אנטי-סליפ, והעריך על הקירות בחרנו להשתמש בעריכים שהם באמת מבריקים. אז בעצם השילוב של הגרנית פורצלן, המט והמבריק, וכל הברזים מזהב מט עם הכיור האובלי הגדול והמרשים והפרקטי, בחרתי לעבוד עם איציק ורועי, קרמיקה שיש ופרקטים. אני עובד איתם המון שנים, זאת חברה שאני מגיע אליה ואני תמיד מוצא את עצמי מבחינת כל הדוגמאות שאני אוהב. יש להם באמת עצה שכל בן אדם יכול להתחבר אליו. הם עזרו לי ליצור פה ספה של חוות בריאות בתוך חדר השינה שלי. החיבור הזה בעצם של כל האלמנטים והטקסטורות בעצם מספר אותי, מספר את הסיפור שלי ואת החוויה שלי. בן, לאיפה ממשיכים? בוא איתי. יאללה. עלינו לקומה העליונה והאחרונה, יש פה חדר שינה עם שירותים וגג. ספר לי מה עשית פה. אז אנחנו נמצאים בעצם בקומה האחרונה, במפלס הרביעי. יש פה סוויטת אורחים, ויחד עם שירותים ומקלחת, ויציאה לגג מפנק. בעצם מה שרציתי ליצור בגג זה סלון ביתי בחוץ. אחד האלמנטים החשובים ביותר לבחירת ריהוט חוץ זה בעצם העמידות שלו, אורך החיים שלו, ממה הוא עשוי, השלדה שלו. אלה דברים שאנחנו רוצים לבדוק ולהבין שאנחנו נמצאים במקום שאנחנו לא נצטרך כל הזמן להחליף ריהוט חוץ, אלא אנחנו יודעים שקנינו ריהוט חוץ והוא נשאר איתנו ככה לאורך שנים. עבדתי עם חברת גנים ושושנים, שיש להם את מותג היוקרתי טריבו. בעצם הם אפשרו לי להגיע לכל מה שרציתי באמצעות הקולקציה שלהם, שזה מתחבר לי לכל קונספט הספה. יש להם מוצרים שהם באמת ככה משרים אווירה של ריזורט. בחרנו להשתמש ביחידה שהיא מודולרית, בעצם סלון ביתי במבנה שלו, אבל הוא מיועד לחוץ. המיטות הן מיטות שהן מתקפלות למיטות שיזוף, ממול כיסאות קטנים, מתאימים ומשולבים, באמצע שולחן גדול ומסיבי, אפשר כמובן לארח בו חברים ומשפחה, ובחרנו לקחת מהם גם אקססוריז כדי לקשט את כל המסביב וליצור את התמונה הזאת בצורה שלמה יותר. אז יש פה מספר אזורי חוץ שאפשר לארח בהם, הפינה האהובה עליך בכניסה, הגג שאנחנו נמצאים בו עכשיו, ויש עוד פינה אחת שלא היינו בה, בריכת השחייה. יאללה, בוא נלך. בן, אני רוצה להודות לך על סיור בבית מלא עיצוב, אבל שנייה לפני סיום אני רוצה לדעת מה אתה, ובמיוחד במקרה הזה, כי זה הבית שלך, לוקח מהפרויקט הזה קדימה למקצוע, ובכלל לחיים. אני חושב שבעצם למדתי שאפשר לקחת את עצמנו צעד אחד קדימה, לאתגר את עצמנו קצת יותר וליצור את זה בצורה חכמה ונכונה. ברגע שאתה בוחר מישהו שיודע להוביל אותך למקום הזה ויודע לאזן מצד אחד את הנועזות ואת הדמיונות ומצד שני את הרכות, אתה יכול ליצור פה סיפור שלא רואים אותו בכל מקום. ובאמת יצרת פה בית אחר. אז בן, תודה רבה. תודה רבה. היה לי כיף להיות פה. הטלוויזיה של ישראל. 12